מה קורה גובלינים? וטוב שחזרתם לערוץ שלנו. גובלינג כאן עומר, והיום אני הולך לספר לכם את סיפור הקומיקס על היום שבו סוקה מת. באבטר כשף האוויר האחרון, סוקה הוא בין הדמות המצחיקות, החיוביות והאהובות על הרבה מאוד מהצופים, ובהגדה של קורה שגילינו מקטרה שהוא כבר לא בחיים, מלא מעריצים כולל אנחנו ממש התבאסו. הבאס הנוצרה מכך שסוקה הוא דמות מעולה, ולדעת שהוא כבר לא בחיים בגילו כזה מאוחר זה מבאס לדעת, כי אנחנו יודעים שיש הרבה פוטנציאל לדמות הזו. גם היוצרים עצמם הבינו לדעתי שעשו טעות כשהכריזו כבר בפרק הראשון בהגדה של קורה על כך שסוקה לא בחיים, ולכן בעונה השלישית כשמספרים לנו על כך שהלוטוס האדום ניסו לחטוף את קורה בילדותה ומספר לוחמים חזקים עצרו אותם, שוב הזכירו לנו את סוקה. סוקה היה כלול כחלק מהלוחמים יחד עם צוקו, טונרק וטנזן, ויחד הם הצליחו לעצור את התקיפה של הלוטוס האדום בלנסות לחטוף את אבטר קורה הצעירה. מאז שהסיפור סופר והבנו שסוקה כן היה מעורב בהצלת קורה, יצאו שלל תיאוריות עם תיאורים של מה קרה לסוקה ואיך הלוטוס האדום הרגו אותו. אני חייב לציין שיש כמה תיאוריות מאוד נחמדות בעניין, ואם תרצו אני אוכל לעשות סרטון שמסכם את כל התיאוריות האלו. בכל אופן, היום אני הולך לספר לכם קומיקס מעריצים שמראה ומספר ממש את כל סיפור המוות של סוקה. הקומיקס הזה לקח את זה לכיוון די מעניין ואפילו אפל, כזה שלא בטוח היו מראים לנו בסדרת אנימציה של ניקולודיון, אז כדאי לכם להישאר עד הסוף. בואו נתחיל. הקומיקס נפתח בספרייה העתיקה של וואן שיטונג. זעיר ואונלק הצליחו למצוא את הספרייה ששקעה בחול, ועכשיו הרבה מהידע והסודות של יקום האבטר נמצא סביבם. לאחר סיבובים בספרייה, אונלק צועק לזעיר שהוא מצא מגילה ושיבוא לראות. הם פותחים את המגילה ומתחילים לקרוא. הם מבינים שהם קוראים כרגע את אחד מהסיפורים הראשונים שאי פעם סופרו, הסיפור על האבטר הראשון. הם כמעט מסיימים לקרוא את המגילה ומתחילים להבין איך העולם באמת היה אמור להיות, עם זה שעולם בני האדם ועולם הרוחות היו אמורים להיות מחוברים. הם מבינים ביחד שיצירת האבטר ועצם קיומו לא היו אמורים להתקיים, וזו טעות. יצירת האבטר היא זו שהביאה לאי סדר בעולם לפי הבנתם. מכאן זעיר ואונלק מתחילים בתוכנית. הם מתחילים בקריאות למכרים וחברים מהעבר כדי להתאחד וליצור קבוצה שתחטוף את האבטר. הרבה עזבו ולא הסכימו להישאר, אך לאחר ששלושה הסכימו להישאר, מינגואה, פלי וגזן, זעיר ואונלק סיפרו להם את האמת על האבטר ואת כל מה שהם למדו. אך עבורה הסכימה שהאבטר צריך להיחטף וללמוד את האמת, ואם מתנגד הם יהרגו אותו. לאחר אימונים ביחד ובנפרד של כל אחד מהאנשים בקבוצה, הם החלו לבנות תוכנית עדכנית. הקבוצה תחטוף את האבטר, תשכנע ותשתמש בו כדי לפתוח מחדש את שערי הרוחות, והעולם יחזור לקדמותו והאיזון יתחיל. תקופה עברה מאז שהאבטר אנג נפטר, והם הבינו שזה רק עניין של זמן עד שאבטר חדש ייוולד. שנה שלמה אחרי הם מתאמנים ורק מחכים לעדכון, והנה פתאום הם שומעים זאת ברדיו. אבטר חדש התגלה בשבט המים הדרומי ושמה הוא קורה. הלוטוס האדום החל להתארגן על תקיפה המתוכננת. הם העמיסו את כל הציוד על טנק ישן ממלחמת 100 השנים והיו מוכנים לצאת, אבל ברגע השיא אונלק החליט להיעלם. הלוטוס האדום חיכו, אבל עבר יותר מדי זמן. הם החליטו להמשיך בתוכנית ולצאת בלעדיו. הלוטוס האדום ידעו שזוהי תקופת שלום ואף אחד לא יצפה למתקפה, במיוחד לא כזאת על האבטר, ולכן זו הייתה מתקפת פתע לצד השני. הלוטוס האדום התקיפו ישר את השער הראשי של שבט המים הדרומי שהיה מועט בכוח אדם. מיד שניים מהאנשים של הלוטוס הלבן החלו לצעוק ברדיו, תשיגו את שליט האש, תשיגו את טונרק. הקרב החל. טונרק, אבא של קורה, היה בחזית, כי הוא היה היחיד שהיה הכי קרוב למקום. טונרק עצר בקלות את הטנק הישן במלחמת 100 השנים. העניין הוא שהטנק היה הסחת הדעת, וחברי הלוטוס האדום החלו בתקיפה. פלי כשפית הבהירה מתחילה לפוצץ הכל מסביב, וטונרק ואנשי הלוטוס הלבן נדחפים לאחור. זעיר מתגנב ומתחמם מכולם ומנסה להגיע לטונרק. אני רק אזכיר שזעיר חסר כשפות בתקופה היא. ממשיכים והקרב בהובלת הלוטוס האדום והמצב לא טוב, אך לפתע העזרה מגיעה. צוקו מגיע והוא הביא איתו את העזרה הטובה ביותר. אני רק אעצור על התמונה הזו שממחישה באופן מדהים איזה רגע מטורף זה. צוקו בשליטה מלאה על הדרקון שלו, ולכן הוא פשוט עומד לו על האף בין שני השיניים הגדולות. סוקה מאחוריו, ונראה שזו לא הפעם הראשונה שלו על הדרקון הזה. טנזן מהצד השני על הביזון שלו, לא יודע אם זה אוגי, אבל בקיצור זו יכלה להיות סצנה מדהימה באנימציה. אני חייב להגיד שסצנות כאלה אני אישית הייתי רוצה לראות בהגדה של קורה. פלשבקים וסיפורים כאלה שהיו מראים לנו יכלו ממש להוסיף לסדרה. במקום
במקום זה הפכו את צוות האבטר הקודם לחבורת זקנים לא כאלה חזקים. לפחות את אופי הוא כן חזקה, וזכינו לראות אותה בסצנה היא שהיא מפילה בשנייה את כל החיילים של קובירה, וכמובן את השוט המדהים של המבט של קובירה אל תוף, בידיעה שלקובירה אין שום סיכוי מולה. כל דמות מצוות אבטר הישן היא מאסטר בסוג הכשפות שלה, וזה די מבאס שבהגדה של קורה שכחו את זה. שוב, ההגדה של קורה זו לא סדרה רעה, אבל בכל הנוגע לצוות אבטר לדעתי הם פישלו. כאילו, כל העניין עם זה שכואב לתוף הגב, או שצוקו מובס בשנייה באבטר כשף העברי האחרון, לא זכור לי שבומי טוען על כאבי גב, או ג'ונג מובס בקלות. דרך אגב, יש סיבה מסוימת לכל העניין הזה, תכתבו בתגובות אם אתם רוצים שאעשה את זה סרטון שורט. בכל אופן, נראה לי חפרתי. בואו נחזור לקומיקס. אז צוקו, סוקה וטנזן מגיעים, ובקומיקס הזה, בשונה מהסדרה, הם בשיא היכולת שלהם. צוקו מביס את גזן שמסביבו להבות עצמתיות, סוקה מביס את זעיר בצורה די מצחיקה בכך שהוא פוגע בו בבומרנג שלו, והקרב נגמר מהר, אבל הם מבינים שהנוצה אדום סכנה, ואם הם לא נמצאים ועוצרים אותם, קורה הייתה נחטפת, ולכן הם מעמיסים אותם במשאיות ושולחים אותם לתאי כלא נפרדים. אבל לא נגמר הסיפור, כי סוקה לא מניח לו להיגמר. סוקה טרוד והוא רוצה להבין באמת מה שורש העניין. הוא מרגיש שיש משהו, חלק בפאזל שלא הגיוני לו. בימים העוברים הבאים, סוקה חושב יותר מדי, לא מצליח לישון ולא משחרר ממקרה החטיפה. הוא יורד במדרגות בבית שלו ומחכה לו מכתב מטונרק, אבא של קורה. במכתב, טונרק מודה לו על כל העזרה במהלך התקיפה וניסיון החטיפה. סוקה לא יותר מדי מרוצה מהמכתב, כי כל המחשבות שלו בנוגע לחטיפה לא נרגעות. בסופו של דבר, סוקה מנסה לחבר את כל הנקודות בראש וצץ לו שם של מישהו שיכול להיות מאחורי או קשור לתקיפה הזו. השם שקפץ לסוקה בראש הוא אונלק. סוקה הוא בין הבודדים שיודעים את העבר בין האחים ואת הסיפור המלא והיריבות בין טונרק לבין אונלק. אחרי הכל, סוקה הוא איש חשוב ויש לו קשרים רבים בשני שבטי המים. בכל אופן, סוקה מחליט להתגנב לשבט המים הצפוני כדי להגיע לבית של אונלק ולהתחיל לשאול את השאלות. סוקה לא רצה שיראו אותו כי הוא רוצה לתפוס את אונלק לא מוכן, ולכן סוקה מתחמק אל בין השערים ונכנס דרך הכניסות הסודיות, כי אחרי הכל, אחרי המלחמה, הוא היה מהמתכננים של הכניסות האלה. סוקה מגיע לבית, דופק בדלת ואין מענה. אחרי מספר דקות של דפיקות הוא מחליט להתפרץ לבית. סוקה כל כך בטוח שאונלק קשור לחטיפה, ושאם יש מקום שיכול להביא לו רמזים לדרך שבה אונלק אכן קשור לחטיפה, זה יהיה המקום, הבית שלו. סוקה מתחיל להתהלך ולחפש רמזים בבית. הוא נוגע ומזיז כל דבר שנראה לו חשוד, ולבסוף זה עבד לו והוא נגע בספר הנכון. הדלת זזה והוא רואה מסדרון מסתורי. הוא מתחיל להיכנס אל החדר והוא שם לב לפוסטר של הנוצה אדום על הקיר ולמגילה פתוחה על השולחן. הוא מחליט לקרוא את המגילה והוא ממש מבולבל. למה שלאונלק יהיה בכלל משהו כזה בבית שלו? הסיפור על יצירת האבטר הראשון? אך לפני שסוקה מסיים לקרוא את המגילה, צל של אדם מסתיר את מקור האור. אונלק עומד בדיוק מאחורי סוקה, עוצר את ליבו ככה שזה ייראה שסוקה קיבל התקף לב. אונלק בכוונה ישתמש בטכניקה הזו כדי שלא יהיו שאלות של מה קרה לסוקה, ושהמוות הזה ייראה כמו התקף לב טבעי. באותו הלילה אונלק סחב את סוקה לביתו, השכיב אותו על המיטה ונעלם. סוקה שכב ימים על המיטה בעוד שליבו קפוא, אך הוא מת הרבה לפני. עברו מספר ימים וקטרה לא הבינה לאן סוקה נעלם. סוקה הוא בן אדם שתמיד נמצא באזור, וזה שהוא נעלם ככה הדאיג מאוד את קטרה, ולכן קטרה החליטה ללכת לבית שלו. היא נקשה בדלת, אך כמובן לא היה מענה. היא פתחה את הדלת ולאחר מספר סיבובים בבית היא מצאה אותו. קטרה נכנסה לחדר השינה של סוקה וראתה את המראה הנורא מכל, אחיה שוכב במיטתו ללא חיים. קטרה בדקה את הלב שלו והרגישה את שאריות המים שנשארו מתוכו לאחר שהכיח נמס, לאחר שאונלק הקפיא ובעצם עצר לו את הלב. קטרה ניסתה לרפות את סוקה, אך כלום לא עזר, זה היה מאוחר מדי. הקומיקס נעצר בקטרה בוכה על סוקה ותוהה מה קרה לאחיה. הזמן של אנג חלף. אחי והרבה מהחברים שלי כבר אינם. אז וואו, קומיקס מעולה לדעתי שכתוב בצורה מצוינת עם הנסיבות של ההגדה של קורה. הקומיקס הזה גם מזכיר לנו כמה היו קשים החיים המבוגרים של קטרה, בכך שגם בעלה אנג וגם אחיה סוקה שניהם לא בחיים, אבל בכל זאת היא המשיכה לאמן את קורה ולהיות שם בשבילה. אם נשארתם עד לכאן, תגיבו למטה בתגובות #אבטר ואסמן לכולכם לב. כתבו לי גם למטה מה דעתכם על הקומיקס, ואם הייתם רוצים שספר עוד סיפורי קומיקס שמעריצים יצרו בדיוק כמו זה. כמובן שאל תשכחו לעקוב אחרינו גם באינסטגרם ובטיקטוק לעוד עדכונים. אז בסדר גובלים, אני הייתי אומר, זה הסרטון שלי היום, מקווה שנהנתם. תכתבו בתגובות למטה מה דעתכם על הסרטון, וכמובן אם אהבתם תעשו לייק, ואם ממש אהבתם תעשו סאב, ואם אתם רוצים להתעדכן על כל סרטון חדש שעולה בערוץ פשוט תלחצו לפעמון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.